כל נדרי, כל הנדרים והאיסורים והשבועות והחרמות והקונמות שנדרתי ונשבעתי והחרמתי ואסרתי על נפשי מיום כיפורים זה ועד יום כיפורים הבא עלינו לטובה, בכולם אני מתחרט עליהם. כולם יהיו מותרים, מחולים, בטלים ומבוטלים, לא מאושרים ולא קיימים. נדריי אינם נדרים, איסוריי אינם איסורים, ושבועותיי אינם שבועות. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.